ערב טוב, דניאלה סמארי. ערב נהדר. הפוליטיקאים שלנו מתים על הרשתות החברתיות. אז הם יאהבו לראות גם את הדירוג הבא. אמרנו, יש לנו עוד כמה ימים עד סוף השנה האזרחית הזו, וחודש דצמבר הוא חודש הדירוגים. אז הבאתי לך אחד מהארץ, אחד מעבר לים. דווקא זה שמעבר לים מעניין אפילו יותר, אז נתחיל עם זה מהארץ ועם הרשתות החברתיות. אתר מזבלה, שהוא איזשהו בלוג של תקשורת, וחברת הניטור ספיידנט, בעצם אספו נתונים מרשת הפייסבוק, ודירגו את 10 הפוליטיקאים הפופולריים לשנת 2017 ברשת הפייסבוק. אז כמובן שהמקום הראשון לא מפתיע אף אחד, ראש הממשלה בנימין נתניהו תופס את המקום הראשון עם 7,900 אינטראקציות בממוצע בחודש. אינטראקציות מודדים על ידי תגובות, לייקים ושיתופים לפוסטים שאותה אישיות מעלה. אגב, בהקשר של נתניהו מדובר בירידה די ניכרת במספר האינטראקציות, בעיקר בממוצע הלייקים, אבל אנחנו מייחסים את זה לשינוי באלגוריתם של פייסבוק ולא בהכרח למדדי פופולריות כאלה ואחרים. במקום השני, שלי יחימוביץ', אמנם בפעם ניכר, 5,500 אינטראקציות חודשיות, והמקום השלישי ציפי לבני עם 3,500, אבל ציפי לבני אנחנו יודעים ומדגישים את זה גם מדרגי האתר, משקיעה לא מעט כספים במימון כשיקפיצו בעצם את הפוסטים שלה, כך שתהיה להם חשיפה גבוהה באתר, יותר. הם יודעים באתר כמה? שהם כן. לא יודעים באתר, לא חושפים את זה. לא חושפים עד כמה, אבל כן חושפים את העובדה שהיא משקיעה, גם המקום הרביעי, סך תחבורה ישראל קץ אגב. אנחנו יודעים שמשקיע לא מעט כסף בעניין הזה של הקפצת המודעות שלו בפייסבוק, והנה אנחנו רואים את זה משתלם, הוא מקבל את המקום הרביעי בדירוג. יאיר לפיד במקום החמישי, נפתלי בנט אגב במקום השביעי, ואת המקום השמיני גם הוא מעניין, מאייש פוליטיקאי במילו, אולי אחד שרוצה לחזור להיות בפוליטיקה, וזה אהוד ברק. סוגרים את הרשימה דני דנון ויואב גלנט, אבל צריך להגיד שבהקשר שלהם רוב האינטראקציות הן בעיקר שליליות. לא נעים. אמנם בעשירייה. טוב, אבל זה בפייסבוק, לטוויטר עדיין כנראה עוד לא הגיעו. ואת הטוויטר נשמור לדירוג נפרד, אבל הבטחתי לך דירוג גם מארצות הברית. שם סקר שערכו בקרב מעל 1,000 אמריקאים, ניסה לבדוק מי הם 20 הגברים הנערצים ביותר על העם האמריקאי, מעל 1,000 אמריקאים כאמור, מעל... תתפלא, גם פה נתניהו מככם. ספוילר, אנחנו שומרים את... תורסת לנו את האייטם. בסדר, אז נגיד שהנשיא דונלד טראמפ הגיע רק למקום השני, ואת המקום הראשון מאייש דווקא הנשיא לשעבר, ברק אובמה. פרנציסקוס האפיפיור במקום השלישי, המטיף האוונגליסט בילי גראהם במקום הרביעי, והסנאטור ג'ון מקיין סוגר את החמישייה הראשונה, אבל כמובן, מבחינתנו, המיקום המעניין ביותר הוא המיקום התשיעי ברשימה, שאותו מאייש בנימין נתניהו, שנמצא בעשרת הגברים המוערצים ביותר על האמריקאים. אתה רואה מה זה בידוד מדיני? אני רואה שם את סנדרס מקום 7 ואת מסק מקום 6, זה מה ש... ואת האפיפיור מקום 3. אבל חכו, מקדים אישויות כמו עדאלה אילם או מנכ"ל אמזון ג'ף בוזוס, כך שאנחנו נמצאים במקום. אבל איך הם מסבירים את זה שדווקא אובמה מככב לו שם ולא טראמפ? זו שאלה מאוד מאוד טובה. שוב, לבחון רק 1,000 אמריקאים מתוך סך כל המיליונים שנמצאים במדינה. ורק במנהטן. קצת ממוטט את התיאוריה. ובכל זאת, בכל דירוג מדובר בהתברגות מרשימה. דניאלה סמארי, נמשיך לדרג את עצמנו עד תום השנה. נותר לנו עוד איזה יממה וחצי כזו לעשות את זה. תודה רבה לך. תודה.